עוד נושא שמאוד חשוב, צילום ודרכו העלאת מודעות לסביבה שלנו, לים שלנו. אנחנו מוקפים אולי בחופים הכי יפים. אתם לא מעריכים מה יש לנו פה מתחת ליד, חופים הכי מדהימים בעולם. אני יורד פה להרצליה ואני בהלם, אבל אנחנו לא שומרים עליהם מספיק. אז שלום לרוני זיו. אתה רואה, נכון? רוני זיו. רוני. הלאה, רוני. צלם תת ימי, נכון? ואסף גולן. שיש לנו אחד כזה פה, הוא עורך את אסף גולן, לא? אסף גולן. זה מיכל, כן. כן, אני מסתכלת. במים ועורך הסרט. ולרוני זיו כתוב על החולצה, צ'יל אאוט. שזה לגמרי צ'יל. צ'יל אאוט בשש וחצי, שבע בבוקר, זה נחמד. כן, צ'יל זה בדיוק, אנחנו צריכים את זה, כן. אז אתם בעצם באים ואומרים, אוקיי, אנחנו רוצים להעלות המודעות לזה שאנחנו לא מספיק שומרים על הים שלנו, הים מלוכלך. איך הגעתם לך לנושא הזה, דרך מה? סך הכל חיבור ביני לבינו לפני כמה חודשים. לא כל כך תכננו להגיע לסרט הזה על מודעות, אבל זה פתאום פרץ והבנו שיש עניין, אז ממש דחפנו את זה קדימה. זהו בגדול. מה מצלמים בסרט כזה? מה בעצם, מה אתם מנסים להעביר? איך, אחרי זה שואל אותך, איך זה קורה, אבל מה המטרה? בעיקרון, את הלכלוך שיש בים. יש כמויות לכלוך מטורפות, זה בלתי נתפס. במים או בחופים? במים ובחופים. אנשים עשירים על החופים, הגאות לוקחת את זה פנימה, ופשוט משטחים ענקיים של זבל, מבגדים ישנים ומזלגות, you name it, זה שם. ואתה בטח חלית את זה תוך זה, כי אתה בעצם מצלם. אני רואה את זה כל הזמן, זה מעציב. זה גרוע. אני רוצה שזה ייפסק. אתה צולל? איך הגעת לכל זה? הרי אתה צלם תת... אתה מוגדר כצלם תת ימי. התחלתי מילדות. הייתי הולך למים, אחר כך התמקצעתי יותר במקצוע, הלכתי, צללתי יותר בעמקים, ואז התגליתי לראות את העולם היפה שמתחת למים. מה שאני אוהב לעשות זה להעביר את ה... לצלם, ואז לשתף את זה ברשתות חברתיות, להעלות את זה לאינטרנט, לשתף את ה... במה שיש לנו בים. איזה תגובות קיבלתם על הסרט? וואו. מלא תגובות. מלא. מכל כיוון, מכל הארץ. זה היה אמור להיות משהו בתיאמי קטן כזה. זה פשוט האחרון היה מאוניברסיטת חיפה שהולכים לשתף את הסרטון. אני חושבת שיש פה, כשרואים שונית אלמוגים כל כך יפה, ואז פחית, איזושהי פחית משקה, זה כל כך צורם לעין. עצוב. ונשאלת השאלה, מישהו בכלל מפנה את זה? כלומר, אנחנו לא עוסקים, לא דנים בכלל באפשרות לפנות זבל מקרקעית הים. אין, אף אחד לא מפנה. יש מדי פעם פעילויות של צוללנים שעושים... לדעתי בקרוב יש משהו, פעילויות יזומות, אבל משהו ממשלתי או ממסדי, אף אחד לא מתעסק עם זה, וזה לא מעניין אף אחד, חבל. איזה לכלוך אתם נתקלים הכי הרבה? זאת אומרת, מה אנשים זורקים? כי אנחנו חושבים כל הזמן שיש פחות ופחות דגים בים. את יודעת, כל הזמן מתלוננים על זה גם הדייגים. הם גם נחנקים מהפסולת שלנו, זה נורא. מה בעיקר? אנחנו רואים את הפחיות, את הפלסטיקים. כל מיני רשתות של דייגים, של קרסים, דגים נפצעים מזה. אבל זה באמת הלכלוך הוא של דייגים או של אנשים ש... גם וגם, הכל. כמה בדלי סיגריות אתם רואים בים? לא חסר, גם בחופים, גם במים. זהו, זה חזר. זה היה בכל הארץ. אנשים זורקים פחיות לזה, אני לא מצליחה להבין את זה. טוב, חברים, איפה אפשר לראות את הסרט? זה מה שחשוב. לעשות חיפוש בפייסבוק מתחת לסלע בת ים. מה אורכו? 2:10. שתי דקות. נהדר, כלומר... קצר וקולע. קצר וקולע ומספיק מזעזע כדי... ומעביר את המסר, זה מה שחשוב. וחשוב לשמור על הים שלנו. לא, יש לנו פשוט חופים כל כך יפים. אוקיי, מטבח אנחנו הולכים. חבר'ה, תודה רבה. תודה לכם.